שהיה לי חמוד, לא, אבל בתור תינוק הוא היה יותר חמוד. את כל מה שהיה לי בלב נתתי לך, וכל הזמן הייתי איתך וביליתי לך, אני לא מאמינה בך שאתה כזה גדול, אז גם אני כזאת גדולה. זה אומר כמה אני גדולה. וזהו, איך אומרים, מצד לצד. סתם. טוב, אז זה מה שאני רוצה לשאיר לך. יש לי רק מילה אחת. אפשר לשיר את אני רק תודה בורא עולם, שיש משפחה כזו, והנכדים מקסימים, ואנשים ישאול אותם, אני גאה, ותודה בורא עולם. התרבות אבל תבואו אני להציב בנכדים, לא מספיק. תמשיכו. טוב, אז מה שאני רוצה לשאיר לך. זה שיר שבערך כשנולדת, אני הייתי חיילת, ובדיוק אז הבן של עוזי חיטמן התגייס. הוא כתב לו שיר שאף אחד לא מכיר חוץ ממני בערך. ואז אתם רואים, אני הייתי חיילת, כתבתי את זה על שמור, על הדף של הצבא, זה עדיין על הדף של הצבא. אפשר לעצור אותה. כן. לא, זה לא ספרה, זה רק שמור. אז עכשיו זה בשבילך. אז זה שיר שעוזי חיטמן כתב לילד שלו, כי הוא כתב לו את נולדת לשלום, נולדתי לשלום כשהוא היה תינוק, ואז הוא גדל והתגייס. כשנולדת, כתבתי לך, כשנולדת לשלום, והתפללתי עם אמא שלך, שיבוא היום, ובחדר שלך תליט את תמונות, גלשן וים, רוח
זאת יונית, מי שלא הבין.